פשוט מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. אנחנו נמצאים במוצאי ההילולה של רבי יוסף חיים, זכותו תגן עלינו ועליכם, אמן. ואפשר לדבר רבות במעלתו וגדולתו. אני רוצה להזכיר איזה דבר שאחד הפירושים שהוא כתב בספר ברכת חיים, שבעיניי הוא פלא גדול, הוא פלא גדול, הוא מעיד הרבה על, עליו, על הכושר, הראייה שלו, על החכם עדיף מנביא שהיה בו. חשוב לדעת שהנביא ישעיהו, כשמדבר על תקופת הגאולה, אז הוא אומר שהכושר, היכולת לראות של החכמים, היא מפתח. והרבה פעמים הוא כותב על מי עיוור כי אם עבדי, וחירש כי מלאכי אשלח. שהצדיקים והחכמים הגדולים, לפעמים הם עלולים להיות עיוורים, לא לראות את המציאות בצורה נכונה. והחכמים נקראים עיני העדה. ורבי יוסף חיים זיה היה ממש עם כושר יכולת לראות דברים. אקרא לכם דבר אחד שהוא כותב על מה שנאמר על ירושלים, עיר הצדק, קריה נאמנה, מברכת חיים. הוא אומר, פירוש ארץ ישראל היא נאמנה. במה היא נאמנה? היא נאמנה לבניה. אנחנו יודעים שארץ ישראל במשך 1900 שנות גלות לא הוציאה את הטוב שלה לאומות העולם, שמרה אותו לעם ישראל. אנחנו יודעים שהייתה ארץ זבת חלב ודבש, כתוב בתורה, ושבתקופת הגלות התורה אומרת, ושממו עליה אויביכם היושבים בה, וכך הווה, לא שנה, שנתיים. 1900 שנה זה הרבה זמן. לא שלא ניסו, כולם ניסו. ניסו הביזנטים, ניסו הטורקים, ניסו הצלבנים. ניסו להתיישב ולא הצליחו. לא עלה בידם. פעם קראתי על הניסיון של הטורקים לייבש את הביצות של החולה. כמה הם השקיעו בזה ולא הצליחו, והבריטים גם ניסו ולא הצליחו. באו היהודים, הצליחו. דוגמה. אבל יש הרבה דוגמאות אחרות. יש על זה, אפשר לכתוב ספר שלם על הנאמנות של ארץ ישראל. כותב על זה רבי יוסף חיים, שהיא נאמנה, בטוב הגנוז מופקד בקרבה, מאיתו התברך מבריאת העולם, שלא תוציא את הטוב שבה לתת אותו למלכי אומות העולם, ששלטו בה וכבשו אותה, אלא יהיה טובה גנוז בתוכה עד שיעברו ממנה אומות העולם. ואז תוציא הטוב שלה לישראל הבאים לרשת אותה לעתיד, שתהיה אז כגן עדן. מה שאין כן עתה, שאין הטוב יוצא ממנה. בעת שנכנסו בזרים, מפני כי בוודאי יהיה טובה למאכל זרים, אלא גנזו אותו בקרבה, שהיא נאמנת לפיקדון שהוא הטוב שמופקד בתוכה, שלא תאבדנו ותזרקנו לקוצים וברקנים, אלא תשמענו לבעליו אלו ישראל. ממש פלא פלאים. למה פלא פלאים? כי היום אנחנו בשנת תשפ"ד, עוד מעט תשפ"ה, רואים את הטוב הזה. איזה טוב, יש פה בישראל אוצרות גנוזים של נפט, של גז, של פירות, של מה לא. לא תחסר כל בה, כפשוטו. כל כך שפע יש, אנחנו במלחמה כבר שנה שלמה, והכלכלה במקום לשקוע היא מזנקת. אלא במקום שבכל העולם המחירים של האנרגיה בשיא, פה זה אף אחד לא מרגיש. כי זה טוב ארץ ישראל. הטוב הזה היה גנוז. 2000 שנה אף אחד לא מצא אותו, לא ידע. לא ידע שמתחת לרצפה יש לא זהב הכסף, הרבה יותר. עושר עצום, זה טוב. ולכן כותב הבן איש חי שצריך עמוד להיזהר, לא לדבר חלילה שלילה על ארץ ישראל. גם אתה רואה אותה במצב כמו שהייתה בשנת תפרש כפתת, שהוא היה בארץ ישראל בביקור בארץ, תפרש כפתת, מתי זה? זה 10 שנים לפני העלייה הראשונה. הוא היה פה בביקור. בתפרש
א', בתפרש ד', הוא עוזר לרב, אבא שלו עוזר לרב אליהו מני לגור בחברון, הוא עוזר לו, מחלקל אותו, כדי לחזק את היישוב בחברון. אז הוא עוזר לרב מני, כי לא היה קל לחיות פה עם הערבים, היה גם מאוד קשה. ויש לו הרבה, הוא כותב הרבה על מעלת ארץ ישראל. עוד לפני מלחמת העולם הראשונה, הוא הפלח את חב בן ציון החזן להקים את ישיבת פורת יוסף, הישיבה הראשונה בארץ ישראל, שזה גם דבר פלא, כי בתקופה ההיא, מי היה פה? אף אחד הרי לא עלה בדעת, הסולטן הרי אמר, אני לא אתן ליהודים להתיישב בארץ ישראל. אז זה חסר סיכוי. אף על פי כן, פלח את חב בן ציון החזן, משחדים את הערבים, 30,000 לירות זהב, קונים את האדמה, איפה שהיום הישיבה. ויש לו הרבה מקומות, הוא כותב כמה מעלת הארץ חשובה, וכל, היה שולח את כל חכמי בגדד, ביניהם את חכם סלמן, הסבא עליו השלום, שלח אותו לארץ ישראל, וכל אחד היה מלווה אותו בדרכו לארץ ישראל. ממש קיים בהם מצוות ליווי. אתה עולה לארץ ישראל, אז זה לא טוב, תעלה על החמור ועל העגלה, תעלה על הסוסים, תעלה על הגמל. לא, נעשה לך טקס. נכבד אותך, נשלח אותך, כדי שכולם יראו וידבקו בך וינסו ללכת בדרכך. ככה זה מעלה גדולות. מאוד הוא השתדל לנסות לגאול את מערת המכפלה. זה לא עלה בידו. דיבר עם זה, עם הגבירים שהיו בתקופה ההיא, אבל לא הצליחו, כי הם הערבים שילמו יותר כסף על הדבר הזה. אבל הוא בכל אופן כן הצליח להקים את הישיבה שהיה מבחינת הערבים, זה היה כל כך נורא שהם מקימים ישיבה, עד שהם הכריזו ג'יהד. ג'יהד. ג'יהד כדי שלהקים את ישיבה בירושלים. עד כדי כך. כל כך זה היה, הם הבינו ובצדק הבינו, כמה הדבר הזה הוא משמעותי. כמה הדבר הזה משמעותי שיהיה ישיבה בירושלים. בסופו של דבר, כמה כבר למדו בישיבה ההיא. זה לא כמו היום לומדים פה למעלה 400 אברכים. איפה, מי חלם על 400 אברכים? הם עלה בדעתו שיש מספרים כאלה בכלל. הם מדובר פה, 10 פה, 20 פה, זהו, זה המספרים. לא הגענו ל-100. לא המספרים שהם היו, אף על פי כן זה היה דבר שהיה מאוד משמעותי, כי מאותה ישיבה יצאו כל מורי ההוראה שהיו בארץ ישראל. יש עוד הרבה אפשר לדבר על הרב, במיוחד על זה שהוא ייסד עד היום, את הדרך שבה אבא עליו השלום הלך, יסודתו בערי קודש בחידה, עוד למעלה בקודש, הבית יוסף בעצמו, הבית יוסף בעצמו כותב בכמה וכמה מקומות על כך שאנחנו משלבים בפסיקת ההלכה את הפסיקות של הזוהר. הדוגמה המפורסמת ביותר זה כמובן הנחת תפילין בחול המועד. זו דוגמה אחת, יש הרבה דוגמאות אחרות. שהזוהר כותב שלא מניחים כי זה, יש לזה קדושת השבת, יש לזה קדושה עליונה כמו שאנחנו לא מניחים בחגים ובשבת. וככה מנהג ארץ ישראל, וזה מעניין שבארץ כולם נוהגים ככה, בחוץ לארץ לא, מי שלא היה שם לא מעלה בדעתו מה מניחים תפילין בחול המועד. כן, בחוץ לארץ היום מניחים תפילין בחול המועד. גם השל"ה כותב שאנחנו תושבי ארץ ישראל קיבלנו על עצמנו את הזוהר הקדוש ואת הפסיקה הזאת, וככה באמת כולם נוהגים פה, וזה דבר פלא. פלא מכיוון שבדרך האנשים שעולים לארץ ישראל, עולים עם המנהגים שלהם. וזה אחר כך להתחיל לייצר פה מנהג אחד, זה תהליך לא פשוט, אנחנו כולנו חווים את התהליך המורכב הזה, אבל בתחום הזה למשל לא הייתה שום שאלה, והדבר הזה היה ועלה והצליח מאוד. יש עוד כמה דוגמאות שממש הן פשוטות, אבל בואו ניגש רגע לנושא שרצינו לדבר עליו עכשיו, קצת הכנה לקראת ראש השנה. ראש השנה, לכאורה כל ראש השנה זה אותו ראש השנה, אין שום הבדל, נכון? אבל מסתבר שיש בהלכה
מה זה בהלכה? משנה, רמב״ם, גמרא, הלכות מאוד חשובות לגבי סדר התפילות כשיש מלחמה. אנחנו עכשיו במלחמה. כל אחד מכם מתפלל כרגיל. יש מי שאומר, אבינו מלכנו, יש מי שמוסיף משהו בשומע תפילה. אנחנו לא מתפעלים תפילות מיוחדות. אבל באמת יש בהלכה, כתוב מפורש, זה דין דאורייתא, שאדם צריך להתפלל בצורה שונה. חוץ מהתקיעת בחצוצרות שהרב עליו השלום היה מדבר על זה הרבה, שזה כתוב מפורש, תבואו מלחמה בארצכם, על הצער הצורר אתכם והראותם בחצוצרות, נזכרתם לפני השם לוקחם ונשאתם אויביכם, מצוות עשה מן התורה. מצוות עשה מן התורה, זה לא פשוט. המגן אברהם שואל, איך יכול להיות? מצוות עשה מן התורה שלא עושים אותה. עכשיו, זה לא רק על מלחמה, כתוב שזה ממלחמה למדו להרבה דברים אחרים, וכל צרה, בצורת, דבר וכו'. אבל הפסוק עצמו מדבר על מלחמה. והרמב"ם אומר, התקיעה בחצוצרות והתפילה היא מצוות עשה מן התורה, והתענית היא מצוות עשה מדרבנן. אז שואל מגן אברהם, ובעקבותיו המשנה ברורה, איך ייתכן שלא תוקעים בחצוצרות? אם זו מצוות עשה מן התורה. ולכן הרב עליו שלום, כולנו מכירים, הנהיג תקיעה בחצוצרות בתפילות שהוא היה עושה, בכותל, ברוב עם, אבל גם יש מי שאומר שתקיעה בשופר היא כמו תקיעה בחצוצרות. אבל תחשבו על זה, אם אנחנו עכשיו נניח מתפעלים עכשיו בסליחות, ומישהו תוקע בשופר, אז יכול להיות שכל הסליחות כולם זה דרבנן, ותקיעת השופר עכשיו, מכיוון שאנחנו במלחמה, זה דאורייתא. עד כדי כך. זאת אומרת, התקיעה עצמה, זה כמו שנראה בהמשך, אבל יש עוד יותר מזה. יש תפילות מיוחדות, שהמשנה במסכת תענית אומרת שיש תפילות מיוחדות, צריכים לנהל אותן בשעת מלחמה, מלכויות, זיכרונות ושופרות. אנחנו נלמד אותן בהמשך. למה אני מזכיר אותן? כי היום לא נוהגים. מכל מיני סיבות, אני לא יודע אם כל כך מוצדקות. אבל לכל הפחות, אם אתה יודע שבעת מלחמה צריכים לומר מלכויות זיכרונות ושופרות, ומגיע ראש השנה, ואתה ממילא אומר מלכויות זיכרונות ושופרות, ממילא אתה תוקע, לכל הפחות תחשוב כשאתה עושה את זה, לכוון גם על המלחמה. צריך לומר משהו אולי עוד יותר מהותי. יש מחלוקת בפוסקים, אם תפילה היא דרבנן דאורייתא. כן? יש אומרים שתפילה זה דרבנן, יש אומרים שתפילה זה דאורייתא. כן? אבל אין שום ספק שכאשר יש מלחמה ואתה מתפלל, זה ודאי דאורייתא. הרמב״ם לומד מהתקיעה שהתקיעה היא סוג של תפילה. אז הוא כותב, לזעוק, מצוות עשה מן התורה, לזעוק ו... לתקוע בחצוצרות. זאת אומרת, זה סוג של זעקה. התקיעה היא סוג של צעקה על השם יתברך. אז אתה יכול לצעוק בפה שלך. אתה יכול להתפלל, שאתה אומר, שמע ישראל, אנא שם, אשיענה. זה דאורייתא. אם זה מלחמה, זה דאורייתא. אם זה סתם, זאת אומרת, אם זה ביום רגיל, זה דרבנן. זה לא פחות חשוב, זה חשוב מאוד דרבנן. לא שאני חלילה מקל. אבל אם אתה מתפלל בשעת מלחמה, ואתה שם מול עיניך את החיילים שמלחמים, את החטופים, את הפצועים, את המשפחות שאיבדו את הילדים שלהם, זה לא פשוט, את הילדים, זה אירוע, אנחנו בתוך אירוע רציני. אנחנו מדברים על... לא על מאות, זאת אומרת אלפים. אם לוקחים בחשבון גם את כל מי שנהרגו
בשמחת תורה. זה לא דבר פשוט. עם ישראל הוא בתוך אירוע מאוד מאוד... ואדם לא יכול להתפלל בראש השנה, ובסליחות, ובעשרת ימי התשובה, ובוודאי ביום כיפור, כאילו תפילה כרגילה. ממש לא. אנחנו נדבר על זה עכשיו. אולי נתחיל מהפרשה. קצת השבוע, פרשה שכתבו, פורסמת, כל אחד מכיר. יש בפרשה דיבור על מה שאנחנו חווים עכשיו, שהתורה אומרת, והיה אם שמוע תשמע בכל השם אלוקיך, לשמור, לעשות את כל המצוותיו וכו', ייתן השם את אויביך, הקמים עליך, ניגפים לפניך, בדרך אחד יצאו אליך, בשבעה דרכים ינוסו לפניך. התורה אומרת, ניצחון ומלחמה הוא תוצאה של מקום רוחני, וגם כישלון. אם לא תשמע בכל השם אלוקיך, כן, לשמור ולעשות וכו', ובאו כל הכללות וכו', ייתן השם, ייתנך השם ניגף לפני אויביך, בדרך אחד יצא לה, בשבעה דרכים תנוס לפניו וכו'. והיית לזוועה, המילים האלה מתקשרות לכל אחד מאיתנו טוב, לצערנו אולי לא טוב, במה שהיה בשמחת תורה, לכל מלאכות הארץ, והייתה נבלתך למאכל לעוף השמיים, וגם בניך, בנים ובנות תלויד ולא יהיו לך, כי ילכו בשבי. זה מה שהתורה אומרת. אז איזה חטא עשינו? מה החטא על שלך? שהתורה אומרת שזה חטא. יש גמרא בירושלמי שאומרת, פורסמת, אני רק מקריא אותה. אמר רבי אבא בר כהנא, היה דור של דוד שכולם צדיקים, ועל ידי שהיה בהם דילוטורין, זאת אומרת לשון הרע, בתקופה של שאול ודוד, היו יוצאים למלחמה ונופלים. אבל דורו של אחאב, עובדי עבודה זרה היו, על ידי שלא היו בהם דילוטורים, היו יוצאים למלחמה ונוצחים. זאת אומרת, הגמרא אומרת מפורש, דע לך, מחלוקת, שיש מחלוקת בעם ישראל, כמו שהיה בזמן דוד ושאול, זה מתכון לכישלון. ו... מה? כן, תורה זה לשון הרע. כל אחד מדבר על השני מילים חריפות שאנחנו מכירים בצערנו. צריך לדעת שזה מה שהגמרא אומרת. אז זה לא רק פרשת שבוע, זה גם מה שקראנו כמה פרשת של השבוע שלנו, מופיע גם בתפילת שלמה. תפילת שלמה, כולנו מכירים, תפילה של שלמה אומר בשעה שהם חונכים את בית המקדש, נכון? אז הוא מדבר בהתחלה, אומר, ריבונו של עולם, בהתנגף עמך ישראל לפני אויב. למה? אשר יחטאו לך. ושבו אליך, ועודו את שמך, אמרו תודה. מוזר, למה אומרים תודה? אם עמך ניגף לפני אויב, למה לומר תודה? והתפללו והתחננו לך לבית הזה, ואתה תשמע השמיים, וסלחת לחטאת עמך ישראל, והשבותם אל האדמה שנתת עליו אותם. זאת אומרת, אם נכנס אויב, כבש לך את ניר עוז, כבש לך את בארי, כבש לך, כן? אם אתה רוצה להחזיר אליך חזרה את האדמה אליך, אתה צריך שני דברים לעשות. קודם כל, שבו אליך. תקן. כן? אחר כך אתה מתפלל. אתה לא יכול לתקן כשאתה תקלקול או תיקנת. ומה זה והודו על שמך? מה יש להודות? אתה במלחמה, מה יש להודות? לפעמים יש... גם במלחמה, המציאות היא שלפעמים אתה נמצא במצב שיש גם כן דברים שאתה אומר, היה יכול להיות יותר גרוע. אני חושב שאם אנחנו מסתכלים על המלחמה הזאת, יש לנו הרבה להודות על כל אלה שמסרו נפש ביום הראשון במיוחד. אבל לא רק ביום הראשון, בימים הראשונים, בחודשים הראשונים, שנה שלמה. אנשים מתגייסים פעם אחר פעם במסירות שאין כדוגמתה. יש לך גם על מה להגיד תודה רבה. כן? וכשאתה מתפלל,
גם אם אתה נמצא במצוקה כל כך גדולה, צריך לדעת, לא לאבד פרופורציה, לא להגיד, הכל שחור, הכל, סגור את המדינה. כן, אלא לדעת, תסתכל גם במצב כמו זה, וינגף עמך לפני אויב, כן, לדעת גם להודות על מה שטוב וגם מה שלא טוב. להתפלל עליו, לא לאבד את הראש. ככה התורה, שלמה מתפלל ואומר, גם כשיש בצורת אותו דבר, גם תתקן, גם תודה. ויש עוד תפילה. יש שתי סוגים של מלחמות ששלמה מדבר עליהם. אמרנו אחד, מה שהיה לנו בשמחה טובה, אבל יש גם כן מלחמה שנייה, מלחמה שאתה תוקף. דיברנו שבוע שעבר על שני סוגי המלחמות האלה. כי יצא עמך למלחמה על אויבו בדרך אשר תשלחם, והתפללו אל השם דרך העיר אשר בחרת בה, והבית אשר בניתי לשמך, ושמעת השמע מתפילתם ותחינתם ועשית משפטם. זאת אומרת, גם כשאתה תוקף בתוך עזה, כשאתה תוקף בלבנון, תוקף בתימן, תוקף בכל מקום שאתה תוקף, גם, מה? גם באיראן, כן? או בכל מקום, כשאתה יוצא למלחמה, אז גם על זה אומר שלמה, יש שתי סוגי תפילות. יש תפילה על כישלון, יש תפילה על הצלחה, כן? וגם יש תפילה מיוחדת, אומר שלמה המלך, אם אתה רוצה תפילה, יש גם תפילה על שבועים. הוא כותב באותה תפילה, תפילת שלמה, הוא מדבר גם על השבועים, הוא אומר, כל התפילות האלה, דרך שער השמיים, דרך הבית אשר בניתי לשמך, וצריך לומר, אנחנו נוהגים להלכה עד היום, לא רק בזמן שבית המקדש היה קיים, בזמן תקופת שלמה המלך, אלא גם בימינו. כל כיוון התפילה הוא דרך העיר אשר בחרת בה, כמו שאומרת המשנה, שאדם מתפללים מחוץ לארץ לכיוון ארץ ישראל, מארץ חי לכיוון ירושלים, וכולי לכיוון, נמצאו כל ישראל מכוונים את מקום, את עצמם למקום אחד. צריך לדעת שזה ככה הלכה. יש דעה בגמרא בבא בתרא אומרת ששכינה בכל מקום. לא חייבים לכוון את התפילה לכיוון ירושלים. יש מי שאומר שכינה במערב, תמיד במערב. גם אם אתה נמצא באנגליה, אתה מתפלל למערב. כי שכינה במערב. הלכה היא שאנחנו אומרים, למעשה לא, נכון ששכינה בכל מקום, נכון ששכינה במערב, אבל תפילה היא דרך העיר אשר בחרת, דרך הבית אשר בניתי לשמך. ובכל מקרה, חיוב תפילה במלחמה, הוא חיוב התפילה הכי משמעותי. וגם התורה אומרת, כן? וגם שלמה המלך מדבר עליו. וכמו שאמרנו, הגמרא אומרת במסכת תענית, שכשמתפללים על צרה, כן? אז הדוגמה שהמשנה מביאה היא דוגמה של בצורת. למה הדוגמה של המשנה היא בצורת? כיוון ש... גם במשנה וגם בדוגמאות, בטור, הטור מביא את זה, כן? זה הייתה המציאות שלהם. הם לא, לצערנו, עם ישראל לא הכיר את המושג מלחמה במשך 1900 שנה. לא הכרנו. זה דבר נדיר. לא הכרנו. זה נכון שהיו חיילים, מלחמת העולם הראשונה, מלחמת העולם השנייה, אבל זה חיילים בצבאות זרים, לא חיילים... לא, לא, לא מלחמה יהודית. מלחמה יהודית אנחנו באירוע הזה נמצאים פחות מ-100 שנים, כן? בכל מקרה, המשנה מדברת על צרה של בצורת, שהייתה יותר שכיחה ויותר רלוונטית, והגמרא אומרת שהיו מתפללים 24 ברכות. מכיוון שאנחנו לא מכירים את זה, אז אני אגיד לכם איך זה קורה בדרך כלל, כן? אגב, יש תיאור. קודם כל שהתפילה עושים אותה ברחוב העיר, כל העיר צריכה להיות, כן? לובשים שקים, לוקחים אפר על התיבה ועל ספר התורה, כל המתפעלים שמים עליהם אפר, גם כל אחד,
יש נוסח התפילה שמוספים בפסוקת הזמרה, 16 מזמורים שקשורים להכין את הלבבות, יש מישהו שדורש לפניהם לעורר את העם, כן? ואז הציבור מתפלל תפילה רגילה. 18 רגילה, רק מוספים, בשמה כולל מוספים עננו. אבל בחזרת השץ, זה חזרה מיוחדת. שבסלח לנו, שליח הציבור אומר וידוי ארוך, בגואל, כן, ראינה בעוניינו וריבה ריבנו, הוא מרחיב את הברכה, מרחיב אותה, כן, ומי שענה לאברהם בנו בער המאוריה, הוא יענה אתכם וישמע כל צעקתכם, ברוך אתה השם גואל ישראל. בין גואל לרופא, כן, מוסיפים עוד 6 ברכות. עוד 6 ברכות, זה בדיוק המקום ש... בדרך כלל שליח ציבור אומר עננו, נכון? עננו אומר, איפה שליח ציבור אומר עננו? בן גואל לרופא, נכון? אנחנו אומרים עננו בשומע התפילה. הוא אומר, בן גואל לרופא זה המקום שבו בזמן שהייתה תענית ציבור, היו אומרים תפילה, והשליח ציבור היום מוסיף 6 ברכות. איזה 6 ברכות? 1 זיכרונות, כן? ואחד שופרות ועוד אחרות. מי שנת שמואל במצפה הוא יענה אתכם, מי שנת אליהו בהר הכרמל. יש סימן בטור, הטור מביא נוסח, כל נוסח התפילה, כן? דף קוף עין תת, מי שירצה להסתכל שם, את נוסח התפילה איך היו מתפללים. והיו מתפללים באותו יום גם מנחה באותה צורה, וגם נעילה באותה צורה, כן? אנחנו תמיד בראש שלנו נעילה, יש רק ביום כיפור. לא. כשהייתה תענית ציבור על צורך כמו בצורת או כמו מלחמה. מה זה כמו מלחמה? צריך לזכור. התורה מדברת בעיקר על מלחמה. מזה למדו על בצורת, מזה למדו על דבר, מזה למדו על דברים אחרים. שידפון, ירקון, דברים אחרים. הדוגמה היא, הצער הצורר אתכם, לומדים איזה חכמים כל צער שהוא. לאו דווקא צער של מלחמה, אבל פשט, כי תבוא מלחמה בארצכם, על הצער הצורר אתכם, זה מלחמה. והרי אותה בחתוצרות, מזה למדו את ההלכה שהזכרתי לכם עכשיו, על התפילה הזאת המיוחדת שעושים אותה בשעת בצורת, כן? רק שפה בגמרא יש, במשנה יש מחלוקת. יש מחלוקת בין תנא קמא לרבי יהודה, תנא קמא אומר, הזיכרונות והשופרות שאומרים בתענית מיוחדת, הם כמו ראש השנה. ורבי יהודה אומר, לא, לא כמו ראש השנה. זה נוסח מיוחד. זאת אומרת, הנוסח שמזכירים הוא נוסח מיוחד שמתאים לבצורת. זאת אומרת, לוקחים את התפילה, המבנה של התפילה, של זיכרונות ושופרות שמביאים, שקוראים אותם בימי תענית, הוא אותו מבנה, רק הפסוקים שהם משלבים שמה, הם פסוקים שקשורים לגשם. כך אומר רבי יהודה והלכה כמותו. כן? זאת אומרת, נוסח התפילה הוא זיכרונות שופרות, פסוקי הזיכרונות, פסוקי שופרות, זה תוספת 6 ברכות, סך הכל, במקום 18 ברכות, 24 ברכות. כן? יש מחלוקת בין הטור לבין, בין הטור והגאוני לבין הרמב״ם, איפה תוקעים? הרי המצווה היא לתקוע, נכון? אז אומר הטור, בסוף כל ברכה, מהגואל ועוד 6 אחרות, זאת אומרת, 7 ברכות, כן? בסוף כל אחת מ7 הברכות האלה, תוקעים, תקיעה, תרועה, תקיעה, בחצוצרות, יג מידות, והברכה הבאה. עוד ברכה, אמן, תקיעה, תרועה, תקיעה, יג מידות, והברכה הבאה. זה דעת הטור והגאונים, דעת הרמב״ם. בסוף תפילת 18, בסוף חזרת השס, תוקעים בחצוצרות. אני מזכיר את הדבר הזה כדי, באמת מהדין, חייבים ככה לעשות. ויש, כף החיים הביא דיון שלם
הברכי יוסף, החידה, דן בשאלה, למה לא עושים את זה היום? למה לא עושים את זה היום? הוא מספר שהיו תעניות שהיו עושים ככה ממש, כמו שכתוב, כמו שהזכרתי לכם עכשיו. ככה היו עושים. הוא אומר, אבל בדרך כלל לא עושים את זה ככה. הוא מביא שם הדיון, אם כן צריך לעשות היום, לא צריך לעשות היום, באמת, אין, שאתה עובר על הדיון הלכתי, אין סיבה למה לא. שולחן ערוך אומר שעושים. אז היה, תמיד היה בדין. אין סמוכים. זה, המשנה ברורה מביא. איפה כתוב שצריך סמוכים? יש מצוות עשה מן התורה, לא כתוב בגמרא, לא כתוב ברמב"ם, לא כתוב בשום מקום שצריך סמוכים. אז אמרו, להמליץ טוב, למה לא עושים? בפועל, אנחנו לא עושים את זה היום, אבל תדעו לכם שזה בכלל לא פשוט הלכתית. ממש לא פשוט הלכתית. כי התורה אומרת, זה מצוות עשה מן התורה. זה לשון הרמב"ם, כן? כותב את זה גם בספר המצוות וגם בהלכות שלו, בהלכות תענית. כן, אז זה, המגן אברהם כותב, המגן אברהם, אני תמע, לשון המגן אברהם, אני תמע, למה לא עושים את זה? למה לא עושים מה שכתוב מצוות עשה מן התורה? תמע. אבל בואו נחזור לענייננו עכשיו, כן? אומר הרמב״ם, הרבה פוסקים דייקו את לשונו, כן? וכן אנחנו מצווים לתקוע בחצוצרות בעת הצורך והצרות שנאמר ותבוא מלחמה בארצכם, והרמב"ם מונה את זה, עשה נ"ט, יחד עם מצוות תקיעה בחצוצרות שמקריבים קורבנות. אז כולם שואלים, למה שמת את זה במצווה אחת? יש לזה סיבה, סיבה מאוד, מאוד חשובה. כתוב בגמרא דבר מאוד משמעותי. כתוב בגמרא, למה כהן לא נכנס בבגדי זהב יום כיפור לקודש הקודשים? אומרת הגמרא, אין קטגור נעשה סנגור. מה פירוש אין קטגור נעשה סנגור? זהב זה העגל הזהב, נכון? אז לא מתאים שאדם ייכנס, כהן גדול ייכנס מבגדי זהב וקודש הקודשים. אין קטגור, נעשה סנגור. אז למה כהן עובד עם בגדי זהב לא בקודש הקודשים? קודש הקודשים זה מקום מיוחד. אדם ממש נמצא לפני השם. זה מקום מאוד מיוחד. אז שם אין קטגור, נעשה סנגור. אבל בקודש, או בעזרה, או בעזרת נשים, או בחצר, או בהר הבית, אין בעיה. כן? עד כאן, ברור. בסדר? עכשיו, יש שאלה נוספת עכשיו. למה לא תוקעים בשופר של פרה? התשובה היא, אותה תשובה. עגל, אין קטגוריה של סנגור. לכן בשופר של עיל, שהוא מזכיר את אלו של יצחק. מקשה הגמרא ואומרת, רגע, רגע, איפה אתה אומר אין קטגוריה של סנגור? בקודש הקודשים אתה אומר, נכון? לא בחוץ. אנחנו לא תוקעים בקודש הקודשים, אנחנו תוקעים פה בכנסת, תוקעים בצפת, תוקעים באילת, תוקעים בתל אביב. אומרת הגמרא, תשובה מאוד חשובה. מכיוון שהתקיעה הזאת היא נועדה להזכיר אותנו לפני הקדוש ברוך הוא, כאילו אתה נמצא בקודש הקודשים. עכשיו, מה זה נאמר? אנחנו חושבים על תקיעה של ראש השנה? ודאי נכון. אבל בוודאי ובוודאי על התקיעה שאתה תוקע במלחמה. שאתה תוקע במלחמה, יום מתפלל, על זה נאמר. תבואו המלחמה בארצכם, על הצער הצורות אתכם, והרי אותם אחת הצרות, ונזכרתם לפני השם הלוקחים, ונושעתם אויביכם. מה הגמרא אומרת? כל דבר שנועד לזיכרון לפני השם, זה כמו הקודש הקודשים. לכן הרמב"ם שם אותם ביחד, באותה הלכה. אותה הלכה שאומרת לך שאתה נמצא בבית המקדש של קריב קורבנות, ואתה תוקע שם בחצוצרות. אותה הלכה, אומר הרמב"ם, במצוות עשה ע"ט, זה המצווה ע"ט, זה המצווה שבאה ואומרת,
שאתה צריך לתקוע כשאתה נמצא במלחמה, ואתה מתפלל, או כשאתה נמצא במלחמה ואתה מתפלל לבית כנסת. אתה כאילו נמצא לפני ולפנים. עד כדי כך, כן? והרמב"ם, שוב, גם הרמב"ם מונה במצוות תקיעה על שתי סוגי המלחמות. מה פירוש שתי סוגי המלחמות? לא שתי הסוגים שהזכרנו מקודם. אחד, על הצרת שונאי ישראל לישראל כגון גויים שבאו לערוך מלחמה עם ישראל. כאילו, תבוא מלחמה בארציכם, כן? או לקח ארץ מידם, או לגזור עליהם משמד, או ליטול מס, כל אחד מאלה, הרי אלו מתענים ומתריעים, הכוונה תרועה, כן? עד שירוחמו. וכן, עוד דוגמה שעליה גם אנחנו הולכים ויוצאים למלחמה, גוזרים תעניות, על החרב, כגון אפילו חרב של שלום, כגון שערכו מלחמה, גויים הם גויים, ועברו במקום ישראל, אף לפי שאין ביניהם ובין ישראל מלחמה, הרי זו צרה ומתענים עליה ומתריעים עליה, זאת אומרת, תוקעים תרועה, שנאמר, וחרב לא תעבור מארצכם, מכלל שיריית המלחמה, זה צרה. זאת אומרת, גם אם רק עוברים בארצך, מישהו הולך להילחם, בא המלך בבל להילחם עם מלך מצרים, עובר בארץ ישראל, או בא המלך מצרים להילחם מלך בבל, עובר בארץ ישראל, כן? על זה עושים תענית. בגלל מה, לא נוגע בי. לא בדיוק. זה לא בדיוק. זה נוגע, זה מפריע, זה מחריב, זה מסוכן. אתה כבר לא, אתה כבר חשוף. אותו מלך שעובר בארצך, עלול לחמוד את ארצך. לא לחמוד את ארצך, ולקחת... בכל מקרה, כך או כך, את מצוות עשה להתפלל, יש חידוש מעניין. המשנה שהזכרנו, ודיברנו עליה מקודם, אומרת שבשעת... בשעת בצורת או תענית צרה, אומרים זיכרונות ושופרות, כן? אבל בגמרא כתוב דבר מעניין. אומרת הגמרא, מחלוקת רבי יהודה ועל מחלוקת רבי יהודה וחכמים, שאין אומרים זיכרונות ושופרות אלא בראש השנה וביובלות ובשעת מלחמה. רש"י מסביר, שאומרים גם מלכויות, גם זיכרונות, גם שופרות. דבר פלא. אומר רש"י, כשיש מלחמה, אז בשונה מבצורת שאתה אומר רק זיכרונות ושופרות, במלחמה יש לך נוסח תפילה מיוחד. אתה מוסיף עוד שש ברכות, בין גואל לרופא, כן? וגם גואל אתה מרחיב אותה, כמו שאמרנו, גם הסלח אתה מרחיב, גם השמה קודם אתה מרחיב, אבל התוספת היא שש ברכות, לא רק זיכרונות ושופרות, אלא גם מלכויות. איך הוא כותב? ומאיפה לומדים את זה? אומרת הגמרא, ממה שנאמר, אני השם אלוקיכם, זה בנה אב לכל מקום שנאמר בו זיכרונות, יהיו מלכויות עמהם. זאת אומרת, אתה מזכיר מלכויות. למה באמת מזכירים מלכויות בזמן מלחמה? מה שאני אומר לכם עכשיו, תזכרו את זה, מכיוון שזה פשט. אבל זה פשט שאם לא מתבוננים, לא שמים לב לב. אם מתבוננים, אז כל פעם שתתפלל, תשים על זה לב. יש אולי 10 מקורות, אולי יותר, שמלכות השם בעולם מתגלית בשעת מלחמה. הדוגמה הפשוטה, וזה כמובן מה שאנחנו מתפעלים בתפילת ברכת יוצר. אתה אומר, כי הוא לבדו, מרום וקדוש, פועל גבורות, עושה חדשות, בעל מלחמות, זורע צדקות, מצמיח ישועות. כל מלחמה היא מצמיחה ישועה. כמו שכתוב במדרש בכמה מקומות, כן? כשעם ישראל רואה מלחמה, אתה לפעמים חושב, מלחמה, וואו, איזה תקלה, חבל שקרתה, כן? וזה
בצדק, המלחמה זה דבר שאנחנו מתפללים עליו, אנחנו רואים, מבחינתנו הוא דבר שלילי. אנחנו מתענים, אנחנו מתפללים, אנחנו תוקעים בשופר וכו'. אבל כל מלחמה היא גם מקדמת את העולם עוד סעד לקראת תיקונו. הדוגמה אולי הכי מפורסמת זה קריאת ים סוף. קריאת ים סוף נקראת מלחמה. השם ילחם לכם, נכון? ואתם תחת הראשון. היא נקראת מלחמה, זה סוג של מלחמה. כן, כתוב, השמש מלחמה, מה? ובסופה של המלחמה הזאת כתוב, השם ימלוך לעולם ועד. זאת אומרת, באותה מלחמה, עם כל הקושי והצער והצעקה וכו' וכו', נכון? התוצאה, השורה האחרונה של המלחמה, אז נבדו לופי אדום, אלי מואב וחוזי מורד, נמוגו כל יושבי כנען, טיפול עליהם את הפחד, למה? אמן. למה טיפול, אמן, למה טיפול עליהם את הפחד? כי הם רואים שיש לו עולם מלך. יש פה מישהו שהבטיח לאברהם, שעם ישראל יצא ממצרים, יוצא. פרעה כן, אומר לא, כן, לא, כן, לא, 10 פעמים, בסוף יוצא. יש מלך לעולם. השם הבטיח להביא אותם לארץ ישראל, הוא מבצע. אם צריך לקרוא את הים, יקרא את הים, יש מלך. ואז הם מבינים שאם יש מלך, והוא הבטיח, והוא מקיים, אז תכף הם הגיעו לארץ ישראל, כי גם את זה הוא הבטיח. אז נבודו לופי אדום. נכון? תהיה מלכנתך. יש מלך. המלכות של השם בעולם מתגלית דרך מלחמות. ככה, ממש כך. אותו דבר כתוב על מלחמת עמלק, כן? שהיא מלחמה היסטורית, מתחילה ביציאת מצרים, אבל היא ממשיכה עד ימות המשיח, נכון? מלחמה להשם בעמלק מדור דור. כולנו מכירים את הפסוק שביומר, כי יד על כס יהיה מלחמה להשם בעמלק מדור דור, במדרש רש"י מביא אותו, כן? כל זמן שזרעו של עמלק קיים, לא השם שלהם ולא הכיסא. מה זה הכיסא? כיסא זה המלכות, כן? וישב השם מלך לעולם. כיסא זה ביטוי למלכות. אין, מלכות השם בעולם היא לא ניכרת. מתי היא ניכרת? כשהשם נלחם, מלחמה על השם, כשזה נלחם בעמלק, מלכות השם ניכרת. אותו דבר, יש ברכה שאנחנו אומרים אותה בראש השנה בתפילה, ובכל השנה כולה בסיום התפילה, זה לא נשבח, נכון? זו תפילה ש... כתוב בכל, בחיבר אותה יהושע בן נון, היא רמוזה בעלון שבח, עין של עלון שבח זה עין של יהושע, שלא שם חלקנו, השין, אנחנו קוראים וו, הוא אלוהינו, היי, מאחור, קדימה זה הושע, הושע בן נון, כן, שנקרא יהושע, מתי הוא חיבר את התפילה הזאת? כשהוא נכנס וכבש את יריחו, כבש את הארץ, שוב מתגלה שהשם הוא המלך. מלכות השם מתגלית כשבמקרה זה דרך מלחמות, שמראות לכולם שיש מי שמנהל את העולם. אני מזכיר את הדברים האלה כדי להבין שמלחמה מגלה את מלכות השם, כך גם כתוב בספר זכריה, במלחמה שתהיה כשעם ישראל חוזר לארצו, מה שקוראים גוג ומגוג. שם כתוב, ויצא השם ונלחם בגויים ההם כי הם ילחמו ביום קרב, ובהמשך, והיה השם למלך על כל הארץ, ביום הוא השם אחד ושמחת, המלכות מתגלה דרך המלחמה. אנחנו מסתכלים על המלחמה בפרספקטיבה שלנו, אז יש אנחנו ויש את הנוחבות ויש את החותים ויש את החיזבאללה ואת איראן וכל המצורעים האלה, כן? אנחנו רואים את המלחמה כמלחמה בינינו. אבל הגמרא אומרת, מלחמות אני עשיתי. מלחמות זה אירוע אחר. אל תסתכל על המלחמה. מלחמות זה דרך שהעולם מתקדם ו... לקראת הגאולה. זה המדרש המפורסם שאומר, כשעם ישראל רואה את המלכים מתגרים, מלכויות מתגרות זו בזו, ונבהלים ואומרים, מה קורה בו? אומר, כל מה שעשיתי, לא עשיתי לבשבילכם.
כן? בניי, הגיע הזמן הגאולת חיים? זאת אומרת, כל המלחמות שקורות, מלחמת העולם הראשונה, מלחמת העולם השנייה, כשבשעתם, אני מניח שהיה קשה מאוד לראות את, את האופן שהם תרמו לקידום העולם, להביא את העולם למדרגה נוספת, לכיוון הגאולה השלמה. זה היה נראה כמו שפך דם נורא. באמת זה דבר נורא, מלחמה זה דבר מאוד נורא. מאוד כואב, מאוד... אבל כשאתה מסתכל בפרספקטיבה היסטורית, אתה אומר, המלחמות האלה קידמו את העולם. כן? כמו מלחמת האזרחים שהייתה באמריקה, בתקופה של מלחמת הצפון בדרום. מלחמה שמתו בה, נרגו בה, נרצחו בה, למעלה מ-600 אלף אמריקאים. אבל זו מלחמה שסיימה את תקופת העבדות באמריקה. היה שווה? לא היה שווה. מישהו בכלל שואל אותנו. זה בכלל בפרספקטיבה שלנו. זה בכלל בקנה מידה שאנחנו יכולים להחליט בו. זה נראה גבוה. אבל באמת זו שאלה שמצביעים אמורים, ראשי הממשלות אמורים להחליט בהם. כן, זו שאלות כבדות. שישראל צריכה לפתוח מלחמה עכשיו מול החיזבאללה. אז חלק מהתוכנית זה לדעת שיש לזה גם מחירים. מחירים בחיי אדם. כן? לא פשוטים. להם, כן. אבל כשאתה מתכנן, אתה אומר, בסוף, התורה לא תשמח, לא תשמוך דרכה על הנס. אנחנו מתפללים לניסים ומתפללים לסייעתא דשמיא. אני אומר, אבל צריך לדעת, זה מלחמות, זה דבר שבסופו של דבר, ממלחמות כאלה, כן? אם ראיתם מלכויות מתגרות זו בזו, צפה לרגלו של משיח. וזה, כל מה שאמרתי לכם עכשיו, כתוב בתפילה בראש השנה. מציע, אני לעצמי כל שנה, שאני מגיע לתפילות, אני אנסה לכוון, שזה ממש מה שקורה בימינו. בימינו ממש. ועולת תקפוץ פיה. הפירוש, תסתום את הפה. תפסיק לקטרג עלינו. והרשעה כולה, איך אמרתם? כעשן, בעשן, מה שתרצו. והרשעה כולה בעשן תכלה, כי תעביר ממשלת זדון מן הארץ, ותמלוך אתה הוא, אדוני אלוהינו, מהרה על כל מעשיך, ביער ציון משכן כבודיך, ככתוב בדברי קודשיך, ימלוך השם לעולם, אלוהיך ציון דור ודור לילה. זאת אומרת, מה הרקע? מה הרקע ותמלוך? זה תעביר ממשלת זדון מן הארץ. זאת אומרת, כשאתה רואה עכשיו מלחמה, זה מלכויות. לכן אומר רש"י, במלחמה, כשאתה מתפלל את התפילה המיוחדת למלחמה, שכמו שאמרנו קודם, אנחנו לצערנו לא מתפללים אותה, אבל יכול להיות שצריך לדעת, יש, המשנה אומרת, יש מלחמה כזאת, יש תפילה כזאת, יש תפילה מיוחדת, יש עד בצורת, לפני כמה מאות שנים עשו אותה, יש מלחמה מיוחדת, יש תפילה מיוחדת למלחמה, מוסיפים שש ברכות, ויש נוסח, כמו שהזכרתי לכם מקודם. ובנוסח התפילה המיוחד של מלחמות, יש מלכויות, זיכרונות ושופרות. ואומרים אותם גם בשחית, גם במנחה וגם בנעילה. ותוקעים בשופר, או תוקעים בחצוצרות לכתחילה. זו התפילה שמתפעלים בזמן מלחמה. אנחנו היום לא עושים אותה. לא יודע למה לא. אולי צריך לתקן אותה. צריכים לשבת לזה ולדון. אבל עד שיקרו, בוודאי בראש השנה שאנחנו מתפללים את התפילה הרגילה, צריך לכוון בה כתפילה על המלחמה. כי זה מה שחכמינו תקנו. הם תקנו את התפילה הזאת במיוחד לשעת מלחמה. מלכויות, זיכרונות השופרות. כי במלחמה אנחנו צריכים גם את המלכויות להבין, אנחנו צריכים להבין מה קורה במלחמה. ונזכרתם לפני השם אלוקיכם. אתם צריכים להבין שזה קורה במלחמה. והשופרות, להבין שבמלחמה יש נשמע קול שופרו של משיח.
אלה הדברים שאני אומר אותם, כיוון שהם כל כך חשובים. כמו שאמרנו מקודם, יש מצוות תקיעה במלחמה. אז עיקר המצווה היא בחטוצרות, כן? כמו שהזכרנו, חטוצרות, וכך היה בכיבוש יריחו. איך היה בכיבוש יריחו? ושבעה כהנים יישאו שבעה שופרות היובלים לפני אהרון, וביום השביעי תסובו את העיר שבע פעמים, והכהנים יתקעו בשופרות, ובמשוך בקרן היובל, כשעומכים את כל השופר, יריעו כל העם תרועה גדולה. איך הם יראו כל העם תרועה גדולה? מה, לכל אחד היה שופר ביד? או בפה? שאגה גדולה, בפה. ונפלה חומת העיר תחתיה, ועלו העם איש נגדו. ככה היה בכיבוש יריחו. אותו דבר, היה בכיבוש במלחמה שהייתה עם המדיינים, כן? והשלח אותם משה אלף למטה, לצבא, אותם, ואת פנחס בן עזר הכהן, לצבא, וכלי הקודש, וחצוצרות התרועה בידו. זאת אומרת, הם יוצאים למלחמה, החצוצרות הם לא רק בבית הכנסת, שעושים תפילה למען החיילים שנמצאים בקרב. ממש לא. החצוצרות הם גם אלה שיוצאים בקרב, יש להם חצוצרות ביד, או שופרות ביד. בכיבוש יריחו היה שופרות, כן? והכהנים יתקעו בשופרות. בכיבוש מדיין היו חצוצרות. הגמרא אומרת שהם היו באמת שופרות. להסביר, שופר או חצוצרה, הרי אנחנו יודעים שזה שני דברים שונים, נכון? יש לזה דיון ארוך, לא נכנס פה עכשיו בדקות שנשארו לנו, כדי להסביר שיש שני סוגים של חצוצרות. יש חצוצרה שעשויה מקרן, יש חצוצרה שעשויה מכסף, ויש שופר. שני דברים שונים, שופר זה משהו אחד, חצוצרה זה משהו אחר, כן? יש שופר עשוי מקרן, ויש שופר, אין שופר אחר. אבל חצוצרה יש חצוצרות קרן, יש חצוצרות כסף. במלחמה משתמשים בחצוצרות כסף. במקדש היום משתמשים גם בחצוצרות קרן. טוב, זה לא הנושא. הנושא שחשוב להבין, כן, שגם אלה שיוצאים למלחמה לוקחים איתם את החצוצרות בידם. זה חלק מהמערכה. למה? כי יש לחצוצרות שתי פעולות. שתי פעולות. כולנו מכירים, פרשת בעלותך, עשה לך שתי חצוצרות כסף, ויש להם שתי פעולות. יש תקיעה ויש תרועה. מה עושה תקיעה ומה עושה תרועה? תקיעה, כשמשה רוצה לכנס את העם, לאסוף את כל העם למקום אחד, או לכנס את המנהיגים. אז אם תוקעים רק בחצוצרה אחת, רק המנהיגים מגיעים, תוקעים בשתי חצוצרות, כל העם מתכנס. זה תקיעה. תרועה מה זה? כשרוצים לגרום לעם לנוע, כן? אז תוקעים תרועה. כל תרועה יוצא מחנה אחד של העם ישראל. תרועה זה התקדמות, תקיעה והתכנסות. ולכן, ביום בשמחתכם ובמועדכם ובראשי חודשכם, ותקעתם בחצוצרות. למה? כי בחגים צריכים להתכנס, נכון? אבל, כי תבוא מלחמה בארצכם ויצר חצרותכם, וראותם בחצוצרות, כי אתם צריכים לא להתכנס, אתם צריכים להסתער. אז וראותם. אף על פי כן, בהלכה יש תקיעה לפני תרועה. למה? לפני שאתה מסתער, אתה מתכנס. אתה מתכנס, אתה מתארגן בשטחי כינוס, ואז אתה מסתער. העיקר זה ההסתערות, זיכרון תרועה, זה ראש השנה. מה זה ראש השנה? להתקדם. יום תרועה. מה פירוש יום תרועה? זה יום שבו אתה אמור להיות עם הראש קדימה. ראש השנה, לא? אבל לפני שאתה הולך עם הראש קדימה, יש לך תקיעה. מה התקיעה עושה? כמו שאתה אומרת, מכנסת אותך, בית כנסת וכו',
אתה מתכנס עם הראש קדימה. זה המשמעות של התקיעה בפשט, אני אומר לכם. זה המשמעות התורה בפשט. פשט התורה זה התקיעה, זה התורה, לכן בחגים תקיעה ולכן במלחמה תרועה. כי במלחמה אתה חייב תמיד להיות היוזם, התוקף, החושב, המסתער, לא המתבצר בעמדות, כן? זאת המשמעות של התרועה. אני מזכיר את הדברים האלה, שוב, בהקשר למלחמה, אבל זה גם בהקשר לראש השנה שיש לנו בעוד שבועיים, כן? להבין שהתפילה בראש השנה הנוכחי לא יכולה להיות כמו כל שנה. יותר מזה, דיברנו, התחלנו עם זה, הסליחות לא יכולות להיות אותן סליחות. והתקיעה בסליחות, היא לא יכולה להיות, לא יכול להיות אותה תקיעה כמו כל שנה, כמו כל שנה אחרת. לא התקיעה, לא השברים ולא התרועה. זה חייב להיות אחרת, אתה חייב להבין שזה, שהתקיעה הזאת, בוודאי בזמן מלחמה, בוודאי בזמן שהחיילים נמצאים בשטח, בוודאי במצב כזה, היא תקיעה שאמורה להיות כלפנים דמה. כי כמו שאמרנו מקודם, זה לא רק בראש השנה. לא רק בראש השנה יש לך מלכויות, זיכרונות ושופרות. עכשיו, הרב תמיד היה מזכיר, אומר, אנשים לפעמים יכולים לקרוא את הפסוקים, טוב, יש לנו תפילה ארוכה בראש השנה, המוסף הוא חתיכת זה, אז נרוץ אותו. ממש לא. כן? הרי כל העניין של הפסוקי המלכויות, זיכרונות ושופרות, הם נועדו לגרום לך להבין, להתבונן, הרי בשביל מה אתה קורא את הפסוקים האלה? להבין שהשם הוא המלך, שאתה נזכר לפני השם, שאתה צריך לזכור את השם, שיש תקיעת שופר של קיבוץ גלויות, הרי חלק מפסוקי השופרות זה קיבוץ גלויות. אני כל שנה, בראש השנה, שקורא את הפסוקים האלה, אני אומר לעצמי, איך אנשים מתפללים את התפילה הזאת בחוץ לארץ? יש, יש, אתה מתפלל בראש השנה, ואתה מדבר על קיבוץ גלויות, ואתה מדבר על, נו, למה יעשה? זה לא יכול להיות מילים, אסור לקרוא את הפסוקים האלה בצורת מילים. אלה לא מילים, אלא הכוונה. וזו הכוונה גם לנו, אנחנו. אנחנו שאנחנו שומעים את התקיעה הזאת, צריכים להבין שאנחנו, התקיעה היא הכינוס, התרועה היא ההתקדמות, ההתקדמות לאן? עם ישראל בהתקדמות. אנחנו במלחמה, וזו התקדמות. זאת אומרת, אנשים עלולים לתפוס את המלחמה בכאב גדול ובצדק. אבל יחד עם זה שאדם תופס את המלחמה בכאב גדול ובצדק, הוא צריך להבין שהמלחמה בסוף היא התקדמות. היא בסוף מחלצת אותנו מכל מיני שיגיונות שחשבנו, דמיונות שחשבנו, מכל מיני נביאי שקר שהאמנו להם, ושגינו באותה, באשליה מסוימת שהם מכרו לנו ושיווקו לנו, והתמכרנו אליה, כי זה נעים להתמכר לנבואות שקר. אז צריכים מאוד לדעת, מלחמה בסוף היא פוקחת לך את העיניים, מוציאה אותך מהמציאות, מוציאה אותך מהדמיון, מוציאה אותך מהשגיונות, ממקום שבו אתה נמצא, וזה כמו כאב. כמו כל כאב שיש לבן אדם בגוף, כן? זה בדרך כלל כאב שהוא טובתו. למה כואב לך, למה כואב היד שמישהו נשברה לו העצם? לא בגלל שמישהו רוצה לענות אותו. כואב לו היד מכיוון שהוא, זה צלצול פעמונים, לך לרופא, תשים גבס. אחרת עד שלא תתרפא. הכאב נועד לרפות אותך. למה כואבת לך הבטן? שלא תאכל, מה אוכל המקולקל, והשם ירחם, איפה תגיע? הכאב הוא לטובתך. הכאב הוא, כדי שחלילה לא נגיע למקום שאין ממנו חזרה. אותו דבר המלחמה. היא סוג של כאב. כאב גדול ברמה לאומית, שהוא בא בסופו של דבר לעורר אותנו, וליישר אותנו, ולכוון אותנו למקום מתוקן. לכן אומר שלמה המלך, בתפילת שלמה, כשבאה אליך המלחמה,
תעצור, תעשה בדיקה, חשבון נפש, תיקון, אבל גם תגיד תודה רבה. בסוף זה בא לטובתך, זה לא בא לרעתך. זהו, דיברנו קצת על מלכויות, זיכרונות השופרות שאנחנו אומרים אותן בראש השנה, שצריך לומר אותן באופן מיוחד, בכוונה מיוחדת, השנה בראש השנה וגם בסליחות. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא ישמע תפילתנו ונגיע לגאולה שלמה ברצון, אמן ואמן. רבי חנינא בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, נא חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר, יתגדל ויתקדש, אמן רבה.